אז אנחנו נתחיל בעצם מהחיבור ללימודי מוגבלות, והמסר, אחד המסרים המרכזיים שתנועת הנכים בעצם לימדה אותנו, זה שמוגבלות היא לא דבר שנמצא באופן בודד ומנותק בגוף או שכל או נפש של יחיד. הדרישה של תנועות הנכים ושל לימודי מוגבלות זה שנתחיל לחשוב גם על ההקשר, שנתחיל להכניס פנימה לחשיבה שלנו על מוגבלות, את החברה, את התרבות, את המרחב, את הטכנולוגיה, את הפוליטיקה, את הכלכלה. בעצם את כל הדברים שאנחנו חיים בתוכם, נחשוב איך הם שותפים ואפילו קריטיים ליצירה של מוגבלות, לעיצוב שלה, לדרך שבה אנחנו מבינים מוגבלות, ולדרך שבה בעצם החברה גם מדכאת, מדירה ומוציאה החוצה אנשים עם מוגבלויות שונות. והתובנה הזאת היא שחברה והקשר זה תמיד חלק מהתמונה, מתבטאת גם בשיח הזכויות, שיח זכויות שוויון לאנשים עם מוגבלות. ואני פשוט אקריא את הקטע שמופיע עכשיו על המסך כציטוט, זה בעצם ציטוט מתוך האמנה, אמנה של זכויות אנשים עם מוגבלות, שב-2006 האו"ם בעצם הוציא את זה החוצה, ובישראל היא חתומה ואשררה את האמנה הזאת. אז הציטוט הוא: מוגבלות היא מושג מתפתח והיא נובעת מיחסי גומלין בין אנשים עם לקויות לבין מחסומים של גישה ושל סביבה. אלה מעכבים את ההשתתפות המלאה ובת התועלת בחברה של אנשים עם מוגבלות עם אחרת. כשאנחנו מתחילים להבין שהחברה, גם בגישה שלה וגם בסביבה שהיא מייצרת, היא זאת ששמה מחסומים, אז אנחנו יכולים לדבר בצורה מורכבת יותר על מוגבלות, וגם לזהות שהבעיה היא לא יכולה להיות אך ורק מתורגמת דרך פרט, הבעיה שנמצאת בתוך פרט עם שונות, אלא איך החברה היא זאת שהיא מייצרת את המחסומים, ולכן אנחנו צריכים לעשות שינוי חברתי רחב יותר. אני אדבר הרבה על ההקשר התרבותי שמייצר את המוגבלות, ואידיאולוגיה וסמלים הם חלק מרכזי שם. אז ציטוט קצר מתוך הכתיבה של סיברס, טובין סיברס, הוא הוגה מרכזי בלימודי מוגבלות, והוא טוען שיש דבר כזה אידיאולוגיה של יכולת, ideology of ability. והאידיאולוגיה הזאת, הוא מסביר לנו, היא משהו שמאוד מכונן את ההגדרה של מה זה אנושי, מה זה אדם. ציטוט זה: ability is the ideological baseline by which humanness is determined. The lesser the ability, the lesser the human being. ברגע שיש פחות ופחות יכולות מאיך שהחברה מגדירה יכולת, אז ככה פחות ופחות סביר שהחברה תזהה באותו יחיד בן אדם. זה מתחבר גם לכתיבה על סטיגמה, וכאן יש ציטוט של גופמן, סוציולוג מאוד בכיר, שכתב על הסטיגמה וביסס את התיאוריה הזאת. הוא מסביר לנו שאדם שמתויג בסטיגמה מצטמצם בתודעה שלנו מאדם שלם ורגיל לאדם מוכתם פחות ערך. הציטוט אומר: אנו סבורים כי האדם בעל הסטיגמה איננו אנושי לחלוטין. גם כאן הפגיעה היא בעצם באנושיות, בהנחה שמדובר בכלל בבן אדם, ובטח שבן אדם שוויוני. אז כשאנחנו מסתכלים על העולם דרך הפריזמה הסטיגמטית הזאת, אנחנו בעצם מתחילים להבין שיש איזושהי הבחנה בינארית לבין מה זה אדם, לבין האחר, החריג, שבמקרה הזה אנחנו נדבר על הנכה. ויש איזושהי הפרדה ביניהם. הם לא אמורים להיפגש, הם משהו שבעצם מבחינת הקטגוריות מכונן כנפרד אחד מהשני. ויש גם משמעות היררכית להפחדה הזאת. זה לא כוונה שיש איזשהו דברים שונים ביניהם, אבל הערך שניתן להם זה, אלא יש הגדרה של מהו הרצוי והנכון יותר והתקין, לעומת משהו הפגום, הבעייתי, הלא רצוי, שבעצם דורש את התיקון מבחינת החברה. ובהרצאה של היום אני בעצם אציג את זה בצורה ויזואלית קצת אחרת, כדי לדבר גם על התמרונים, על היכולת לתמרן בתוך המציאות הסטיגמטית הזאת.
אז מה שאני מציעה זה בעצם שעדיין יש לנו קטגוריות של אדם ויש לנו קטגוריה של נכה, הם לא נמצאים באותה נקודה, אבל יש לנו כן ציר שמחבר ביניהם. הציר הזה בעצם שם את הנכה בעמדה נחותה יותר, רגרסיבית יותר, לעומת המקום שבו האדם, כן, מבחינה תרבותית, נמצא בה, האדם נתפס במקום נכון יותר וטוב יותר, וקרוב יותר למקום של ההתקדמות, כן? הוא בעמדה מתקדמת יותר, והציר הזה יש לו חץ והוא שואף תמיד לפתח אותנו הלאה, להתקדם הלאה, למקום שיש בו יותר יכולות, להראות יותר הישגיות, ולהמשיך ולהתפתח בצורה גם אבולוציונית, וגם לזה אנחנו ניגע בהמשך. אז אמרתי שבעצם המודל הזה מאפשר לנו גם עדיין סוג של תגובה ותמרונים בתוך המרחב המפריד, ואחד התמרונים שהחברה מאוד מייחלת אליהם זה שבעצם אנחנו נמחק את השונות, שהאדם אף פעם לא יכלול בתוכו את המוגבלות, אבל הנכה יוכל לעבור את התהליך ולהשתקם ולהירפא ולהפוך להיות כמו כולם, כן, במרכאות. אז הטקטיקה הראשונה שאני מדבר עליה היא בעצם הריפוי, שזה המשאלה החברתית, שאיך אנחנו בדרך הטכנולוגיה הקיימת, דרך המדע, הרפואה, בעצם מאפשרים לאנשים עם מוגבלויות שונות לזנוח את השונות שלהם, לפתור אותה, לפתור את הבעיה שנמצאת כביכול בתוכם, ולהפוך להיות רגילים, ללא מגבלה, בני אדם. אז הטקטיקה של הקיורים, אני קשור איזה טיפה להיום, היא מאוד, מאוד קשורה לטכנולוגיה. כן, אם דיברתי קודם על הקשר, אז טכנולוגיה היא איזשהו אמצעי מאוד מרכזי שדרכו מנסים לרפא אנשים עם מוגבלויות. אפשר לראות את זה בניתוחים שאמורים בעצם לאפשר לאנשים שלא הולכים להצליח וללכת, או שתל קוכליארי שפותח עבור, כפתרון עבור חרשים, כן, או כבדי שמיעה. זה השיח הרפואי בעצם רואה את החרשות כבעיה והופך את הטכנולוגיה לאיזשהו מענה שבשאיפה יעלים לגמרי את החריגה הזאת מהנורמה. טקטיקה נוספת שבעצם עושה את אותו מהלך של הפיכה מנכה לאדם זה פאסינג. פאסינג זה בעצם מושג סוציולוגי שאומר שהאדם עם השונות יכול להסתיר את השונות בלי שיהיה שינוי אמיתי בגוף או בשכל או בנפש, אלא מבחינת האינטראקציות החברתיות לא יהיה שום ביטוי לשונות. בעצם אם אני אשמור את השונות שלי בסוד, היא לא תהיה תלויה באינטראקציה, אז כביכול אני מתקבלת כבן אדם ואין הפרעה בחברה שהשונות יכולה לעורר. זה נכון למשל לאנשים עם מכשירי שמיעה שמסתירים את המכשיר שמיעה ובעצם נורא מתאמצים לקרוא שפתיים, להבין את הנאמר, לשחק כאילו הם הבינו את כל הנאמר גם כשהם לא, כדי לא ליצור הפרעה באינטראקציות החברתיות ולעבור כרגילים. וזה יכול להיות גם דרך טכנולוגיות שבעצם מעלימות כיסא גלגלים או דברים מאוד ויזואליים שמקושרים לנכות, למשל דרך מדיה חברתית, למשל דרך טלפון. אם אני לא מספרת בטלפון או במחשב שאני נמוכת קומה או שאני משתמשת בכיסא גלגלים, אז גם אם הדברים הם מאוד ויזואליים באינטראקציה של פנים על פנים, עדיין דרך המדיומים האלה אפשר להעלים אותם לחלוטין ולהתקבל כבן אדם, אם אין איזשהו רמזים שחושפים את זה. לוגו של מרכז בית החולים לוינשטיין, בית חולים שיקומי, בעצם משקף את הפנטזיה הזאת ואת השאיפה הזאת התרבותית, שאנחנו נהפוך להיות רגילים וניפטר מהשונות שלנו. אז הלוגו בעצם במרכזו יש את הסמל הזה של הנכה, האדם בתוך הכיסא גלגלים, ובסמל בעצם אנחנו רואים איך יש אפשר לקום מהכיסא, בעצם בתהליך שיקומי שמסביב לאייקון הזה של הכיסא גלגלים, אנחנו רואים כל מיני אנשים שאני מניחה שהם אנשי מקצוע, שאמורים בעצם לתמוך בתהליך הזה של השיקום, בעצם אפשר להתחיל ולאפשר לבן אדם בכיסא גלגלים להתחיל ולהתרומם ולהפוך להיות
אדם רגיל, אדם עומד, אדם הולך. זה מעניין שפה באייפון הזה בעצם לא פתרו את זה לגמרי, אנחנו לא נגיעים לפוזיציה של עמידה מלאה, אבל אנחנו כן רואים עוד את השאיפה התרבותית לכוון לשם, לראות בזה את הפתרון של הנכות לשונות. יש לנו עוד טקטיקה שגם כן משתפת פעולה עם הרעיון הזה של להתקדם לכיוון הנכון, בעצם לרכוש יותר יכולות, אבל לא להגיע למצב של האדם הרגיל, לא לעבור כנורמלי, עדיין להכיל את השונות, אבל כמה שיותר לצמצם אותה וכמה שיותר להפגין דווקא את הדברים שהחברה מעריכה ונותנת להם קרדיט. אז הטקטיקה הזאת באנגלית קוראים לה overcoming, או גם מכנים אותה סופר קריפ, כן? בעברית תרגמו את זה, עמית כמה תרגם את זה כנכי על. ואוברקאמינג אפשר גם לדבר על זה כהתגברות בעברית. אז פה בעצם בשקף אנחנו רואים איך האדם הנכה יכול לעשות איזשהו מהלך של שינוי, יציאה מהעמדה הסטיגמטית הבעייתית הנחותה, למקום שמוצרס מתקדם יותר טוב יותר ומתקרב יותר למה שהגדירו בחברה כבני אדם. אנחנו נראה דוגמה שהיא בעצם מהבר האולימפיק של 2016. אני אראה קטע מהטריילר של הבר האולימפיקס הזה, ואחר כך אנחנו שנייה נשלוף משם כל מיני רמזים על הטקטיקה הזאת של האוברקאמינג. Yes, I can. Gee, I'm afraid your world has turned into. Yes, I can. Take a look, what do you see? 133 pounds of confidence in me. Got the feeling I can do anything. Yes, I can. Something that sings in my blood is telling me. Yes, I can. I was just born today. I can. זה מלהיב, נכון? זה כאילו מעורר חשק ואיזה מדהים, כאילו המון המון מגוון של יכולות ושל הישגים שאנחנו לא מצפים מהם בהקשר של מוגבלות. אנחנו ראינו שם המון עניין של מוזיקה, של טיפוף עם הרגליים או נגינה עם יד קטועה, כל מיני דברים שבעצם הם לא הנורמה של איך שאמורים לעשות את זה, ועדיין יש תוצאה שאנחנו שמחים עליה ושואפים אליה. עניין של ספורט אתגרי, של שוב, להתחרות, להראות יכולות בזירות שהן לא נבנו במקור לאנשים עם מוגבלות, ואפילו יש לנו מבחינה תודעתית, תרבותית, איזושהי הפרדה ביניהם. אולימפיאדה, יכולות, הישגים, תחרותיות, זה נתפס כמשהו שהוא לא אמור להכיל בתוכו גם אנשים עם מוגבלויות. ובעצם התחרות הזאת, ובמיוחד דרך ששיפקו את זה פה, אנחנו רואים שזה עובד ביחד ושזה מצליח להתחבר ולהציף דווקא את זה שאנשים עם מוגבלות כן יכולים, וזה גם הסלוגן פה, כן? Yes, we can. אומנות זה גם כן זירה שבעיקר ריקוד, ראינו פה כמה היבטים של ריקוד, אומנות היא גם כן זירה שנתפסת כמשהו שהתרבות מעודדת, מעריכה, וברגע שאנחנו רואים אנשים עם מוגבלות בעמדה של רקדנים, של מוזיקאים, אנחנו בעצם משתמשים בערך התרבותי שאנחנו מוטטים לדברים האלה באופן כללי, ובעצם מעתיקים את זה גם להקשר של מוגבלות, למרות שמוגבלות
מבחינה ראשונית לא אמורה לקחת שם חלק. בגלל זה אני קוראת לזה כן כשיח של התגברות, כי החברה לא רואה את זה כמשהו שאמור לבוא בכפיפה עם המוגבלות, אלא רואה את זה כמשהו שבא למרות המוגבלות. ובגלל זה התגובה היא הרבה פעמים של הערכה, של פרגון, איזה מדהים שאתם מצליחים לעשות את זה, ואיזה מדהים שאתם למרות המוגבלות התגברתם עליה, ואתם מראים יכולות ומצליחים לקחת חלק פה בדברים שהחברה שוב מעריכה ומכבדת אליהם. ובגלל זה, זה משהו שהוא נתפס כטקטיקה של התנגדות לסטיגמה, כי היא כן מצליחה לחלץ את האנשים עם מוגבלות, היחידים האלה, מהעמדה המאוד נחותה, אבל היא גם לא מצליחה להביא אותם לגמרי לעמדה שווה של מה זה בן אדם. הפארה אולימפיקס זה עדיין זירה נפרדת מהאולימפיאדה הרגילה. מבחינת התקציבים שמופנים לשם, מבחינת הרייטינג כשזה זוכה לזה, אנחנו לא מדברים על אותה זירה. זה די אני מניחה במוריה לכולם, שזה לא זוכה לאותה הערכה תרבותית, ואנחנו גם לא בקלות, ובטח שלא בקלות, כן? ניתן לאותם מתמודדים להתמודד בזירה הנורמלית, הנורמטיבית, של האולימפיאדות הרגילות. אז כן, יש לנו עדיין הפרדה, אבל גם הערכה תרבותית, זה גם כן מתחבר לפורנו השראה, שאני רק אומרת בכוכבית קטנה. פורנו השראה זה המקום שבעיקר אנחנו רואים את זה במדיה החברתית, שמראים כל מיני דימויים של אנשים שהצליחו, שוב במרכאות, למרות המוגבלות. ומראים אותם עושים דברים שאנחנו כחברה לא מצפים שהם יעשו. נעבור לטקטיקה הבאה, ולפני שאני אסביר מה היא, אז אני כן רוצה להראות לכם את הסרטון, אני אתן טיפה טיפה הקשר. זה סרט דוקומנטרי, פיקסט קוראים לזה, תיקון, מתוקנים, אפשר לתרגם בעברית. הוא פשוט מעלה את הדילמה סביב טכנולוגיה חדשנית שקיימת היום כבר בעולם, המערבי בעיקר, אבל גם ממשיכים ומפתחים אותה. ונראה פה כל מיני תגובות לטכנולוגיה הזאת, גם מצד אנשים עם מוגבלות וגם מצד מדענים ואחרים. Who wants to have a jetpack to fly around? No. Who wants to have special robot legs that make you go faster? Shall I be? No, you don't want that. Who wants that? Who wants us? You want that? Yeah. Who would want another eye? Oh yeah, I want three eyes from that eye. It's a covered in hair. What do you think? Humans need. What do you think humans need to improve them? A female Marine veteran has become the world's first true bionic woman. They're already part artificial, aren't they? If there were a drug that would make you smarter, would you take it? Is the quest for a perfect baby morally wrong? Trigger is running with prosthetic legs faster than most people in the world. It will redefine the field. We're used to a certain amount of artificiality, but this is taking to a whole new level. It's happening now. What does it mean when you can augment the mind, if you can improve memory? What does it mean if you can augment the body? In the future, emerging genetic technologies coupled with assistive reproductive technologies could give us the capacity to design enhanced children, which causes concerns about creating genetic castes and superhumans. There have been so many advances, even in the past few years, that people are aware how more aware, at least, how quickly the technologies are moving. Us humans, especially us baby boomers, are really going to want augmentation pretty soon. As we start to decay, we're going to be demanding more and more augmentation. I'd like to have a better memory, maybe with memory chips or something. I probably want to be taller so I can play for the NBA. I just turned 50, so memory is like sort of an issue. I'm happy who I am. I actually don't need anything. I mean, if I could fly, maybe it would be okay. Am I disabled? Does it depend which definition we use? Of course I'm a disabled person. Do I see myself as an impaired person? No. I'm just who I am. There's all kind of dynamics which goes around this
obsession with ability and competitiveness, and that the only way to get respect is if you show you're superior to someone else. Ableism is our obsession with certain abilities and the accompanying negative treatment of people who don't have these kind of abilities. Human enhancement is no different than human. Everything from brain implants to spinal cord injury, rehab, to cell phones, to gaming, there is no difference between them. What if this kind of collaboration with a machine was flexible enough to allow the user to do whatever they want with it? You want to make a device that has a sophisticated enough collaboration that human will make it an arm in their own way, in their own image. My artificial limbs are now part of my body. They're part of my identity now. What I'd like to see is the death of normalcy. What is normal to you? I thought I was normal before my injury. I certainly still feel normal today. I really don't understand the desire for enhancement technologies. We don't have basic healthcare, not only in this country, but globally. Preventable diseases are like number one killers globally. Talk about misplaced priorities. It is like this huge irony that the research money that goes into emerging technologies as opposed to wheelchairs that are waterproof. That demonstrates the financial priorities for the healthcare system. Wheelchairs are amazing, and that's really precious, and at the same time, it's a machine. You know, I'm subject to its frailties, you know, like any machine. So it makes me feel pretty vulnerable. Where are the hand controls? Daddy, here are the hand controls. All right. People should think of disability as another human experience. All right, ready? That embodies qualities of human adaptability that are common to all people, whether they have a specific disability or not. And the experiences of people with disabilities have lessons for the population at large. Technologies that help bring people up to normal are used to help people go beyond normal. Often when I talk about implants to people, they say, well, that's... בעצם יש שם המון דעות שונות, כן? אבל אני כן אדבר על הטקטיקה שקשורה לטכנולוגיה החדשנית הזאת, שמשקיעים בה הרבה כסף, כמו שנאמר פה, ומאוד שואפים שהיא תיתן איזשהו מענה, גם למוגבלות וגם באופן כללי למין האנושי. החשיבה היא לגבי המוגבלות היא שבעצם אנחנו ניתן פתרון לשונות, למוגבלות, לא כדי שהאדם יגיע לעמדה של הנורמלי, אלא הוא יעבור את הנורמלי. התפיסה היא שהטכנולוגיה היום, במקום שהתקדמנו אליו, ועד שאנחנו שואפים להתקדם כחברה, בעצם היא נותנת מענה לפגיעות של הגוף ושל השכל והנפש, לעמדה שהיא כבר פורצת את מה שאנחנו רגילים לחשוב אליו כנורמלי, כמה שהבן אדם הקיים היום, הנוכחי שלנו. אז enhancing זה שיפור. זה ללכת מעבר למקום המקובל ולהראות יכולות חדשות, מתקדמות, מפותחות, משודרגות יותר. אז אנחנו בעצם מצליחים לעבור את הקטגוריה של האדם הנורמטיבי ולנצח את המגבלות גם שיש לאדם הרגיל ולהראות יכולות חדשות. הטכנולוגיה שם נתפסת כאיזשהו פתרון על למגבלות של המין האנושי, ויש ויכוח כמה לשם החברה שלנו צריכה לשאוף. והאם, אני אשאל גם בעצמי, האם לא מנצלים את המוגבלות עם הסמליות שלה, שקשורה מאוד לבעיה ולמשהו שדורש פתרון, מנצלים את זה כדי לגרום לאנשים בכלל לחשוב איך אנחנו כמין אנושי בעצם נהפוך להיות כולנו משודרגים יותר, מפותחים יותר, ושנזניח בצד את הדברים שהתרבות שלנו מגדירה כבעיה בנו כולנו, בפגיעות שקשור בגוף שלנו, העניין של הגיל שהולך ומאיים עלינו יותר ויותר,
העניין של יכולות שכליות, תודעתיות, שיכולות בעצם להיות הישה מעבר לפינה והטכנולוגיה תפרוץ לנו, שנוכל לנצל את המוח שלנו ברמה שאנחנו היום לא יכולים בכלל להגיע אליו. אז זה מעורר שאלות מאוד משמעותיות של הביואתיקה, וזה גם מעורר את השאלה עד כמה אנחנו מוכנים בכלל לזנוח את הכיוון הזה של החץ, שהוא בעצם מעיד על האיבליזם, כן? על התפיסה התרבותית שיש יכולות שהחברה מעריכה ורוצה אותם לשדרג, להעצים ולהפוך אותם לכמה שיותר נורמליים לציבור הרחב, כדי שנעשה תהליך אבולוציוני, מתקדם. כוכבית טרנס-הומניזם, מי שרוצה להכיר יותר את השיח הזה, פשוט תחפשו חומר על הטרנס-הומניזם, ששואפים למקום הזה שבעצם המין האנושי יהיה כמה שיותר מתקדם ומפותח. נעבור לטקטיקה אחרת, דוגמה של אומנית ישראלית, נטלי צוקרמן, סבבה. וגם שם זה ייתן לנו כבר את הרמז לטקטיקה הבאה. כאילו בלרינות הן הכי יפות, הן הכי ארוכות, הן הכי דקיקות, והן כל יכולות. אבל בפועל אני לא בלרינה, וזאת חוויה נורא נורא מתסכלת. כשהייתי בת 12, עברתי תאונה בצופים. נפל עליי מבנה מסלדות ונשברה לי חוליה בגב. הייתי משותקת, הייתי מאושפזת, משהו כמו חצי שנה בבית חולים. למדתי ללכת מחדש. יש לי בעיה עצבית, זאת אומרת, אם העמוד שדרה שלנו הוא הוליך חשמלי, אז המוליך החשמלי שלי נדפק, ובעצם הרגליים שלי לא כל כך יודעות מה לעשות, ואני צריכה לחשוב כאילו על הפעולה. נראה לי זה כמו חוויה של גמגום, שאתה לא מצליח להוציא את המילה החוצה. אז אותו דבר החוויה שלי עם הגוף. אני זוכרת גם בבתי ספר למשחק, ובכלל זה ש... את לא יכולה להיות על הבמה. את מדהימה, את מאוד אינטליגנטית, את במאית מצוינת, את נורא נורא יפה. את יכולה לעשות עליי איזה תפקיד פה ושם, אבל ממש עדיף שתהיי מאחורי הקלעים. ואני לא יכולה בכלל להאשים אותם, כי גם אני האמנתי בזה. זאת אומרת, גם לי היה ברור שאני יכולה להיות מאחורי הקלעים. כשהתחלתי לעשות את הגוף האחר, לשים שלט מעל הראש שלי ולהגיד נכה, זה הייתה... חוויה כזאת היא משחררת. כאילו, אף פעם לא השתמשתי במילה נכה. ופתאום, כאילו, לא, אני נכה, אבל... גם המון אנשים ניגשים אמרו לי, איך את אוהבת את הגוף שלך? איזה כיף לראות מישהו שאוהב את הגוף שלו. זאת אומרת, הגוף שלי הוא שלי, אבל הוא הופך להיות אובייקט. הוא מנסה להגיד משהו החוצה על גוף אחר בחלל הציבורי, במרחב הציבורי. הקהל מתרגל לגוף אחר. יש עוד גוף שצריך לשאוף אליו. The world stands still, not a sound, not a sound. There is love to be found. In the worst way, in the worst way, in the worst way. It's the buzz, it's the buzz, it's the buzz. The gods are gone and the souls making sound. In the worst way, in the worst way, in the worst way. It's the buzz, it's the buzz, it's the most buzz. הרגשתי ממש יפה. גם אם זה בלשחק בלרינה. אבל נראה לי שדווקא הרגשתי יפה במקומות שרעדה לי הרגל. כי זה הדבר שאני עושה הכי יפה. יותר טוב מבלרינה.
גם כאן יש את היותר טוב, כן? יש לנו גם פה את המקום של היותר טוב, אבל זה כבר לא היותר טוב שעובד על הציר האייבליסטי. זה כבר מיקום אחר שלה, שנותן ערך דווקא לנכות. אני בעצם בציר הראיתי את זה כיציאה מתוך העמדה הסטיגמטית של הנכות וחזרה לאותו מקום, אבל עם משמעות חדשה לגמרי. המקום שנותן תוקף לשונות, נותן לה ערך, אומר, השונות שלי, הגמגום של הגוף שלי, איך שאני רועדת, איך שאני זזה, לזה יש ערך. מבחינתי זה יותר יפה מהבלרינה שהחברה מעללת, ודווקא השונות שלי זה הכוח שלי. אז המקום של האפרמטיב, כן, של לתת ערך חיובי לשונות, לנכות, זה איזושהי התנגדות כבר לשיח האייבליסטי, לשיח שמכוון ליכולות שהחברה מעריכה, והוא עושה פעולה הפוכה שאומר, אני נותנת תוקף דווקא למה שהחברה לא מעריכה. מה שהחברה רואה כבעיה, אני מגדירה את זה מחדש כסוג של כוח, כסוג של דבר שבעיניי הוא אפילו עדיף לפעמים. וזה מתחבר לשיח של גאווה, על המצגת יש כל מיני סלוגנים וכל מיני פוסטרים, שתנועות הנכים ואנשים עם מוגבלויות שונות בעצם אומרים, אנחנו לא הבעיה, אני לא צריכה שתפטרו, תמצאו לי את התרופה הנכונה, אלא אני רוצה שפשוט תקבלו אותי כפי שאני. זה כבר לא הניסיון להיות כמו כולם, וזה גם לא הניסיון להראות יכולת מעבר לנורמה. זה כבר המקום שאומר, השונות שלי היא הדבר שצריך לקבל לגיטימציה. תיתנו ערך לדבר שקיים ותיתנו לו מקום. בואו ליצור מרחב, והאומנות, כאן ראינו את זה יפה אצל נטלי צוקרמן, אבל האומנות באופן כללי היא ממש זירה מרכזית. להפוך את המשמעויות, את הסמליות שדרכה הגוף הנכם מתבסס ולתת משמעויות חדשות של כוח, של עוצמה, של שונות שהקהילה נותנת לה מקום, נותנת לה ערך. בין אם זה תרבות החרשים ובין אם זה התרבות האוטיסטית, יש פה גם את הנושא של mad pride, המקום שנותן ערך גם לשיגעון, שזה אולי הדבר שתרבותית הכי מאיים עלינו. אז דווקא הדברים שתרבותית לא זוכים להכרה, פה יש דרישה של קולקטיב, של קהילה פוליטית, אקטיביסטית, שאומרת דווקא לזה צריך שיהיה מקום, ואנחנו דורשים מהחברה בעצם לשנות גם את הסולם הערכים שלה וגם ממש את המרחבים שיתחילו להכיל אותנו עם השונות שלנו. טקטיקה אחרונה, שאולי אני בכל זאת קצת אקדים ויאמר מה זה הסרטון הבא, זה וידאו ארט של אומנית אירופאית, אני לא בטוחה איך אומרים את השם שלה נכון, לי דבריס, לי דבריס, שהיא, יש לה BDD, זה מגבלה נפשית שבעצם היא תופסת את הגוף שלה, בעיקר את הפנים שלה, כמשהו מובט, למרות שמבחינה ויזואלית לא רואים עליה שונות. ובוידאו ארט היא בעצם הלבישה מסכה פיזית על הפנים שלה ויצאה לרחוב עם מצלמות נסתרות ופשוט תיעדו את היציאה שלה למרחב הציבורי כמישהי שעוברת כמובטת עם פנים גרוטסקיות והיא גם מדברת תוך כדי הסרט ומסבירה את התופעה הזאת של ה-BDD. Drown in dysmorphia.
self-obsessed. I can't sleep. I can't think. Almost everyone feels unhappy about the way they look at some point in their life. Don't look at me. I am grotesque. But these thoughts usually come and go and can be forgotten. However, for someone with BDD, the thoughts are very distressing. They do not go away. I'm sad, sad. I want to hide, hide. I can't let anyone see me looking like this, like this. I can't leave the house. I'm a monster, I'm a monster. I can't sleep, I can't sleep. I can't think, I can't think. I am guilty, I'm guilty. I am a monster, I'm a monster. I'm so disgusted, disgusting. I can't believe this is what I want to know. Do you think it's possible? I'm going to scare everyone around the body. This is not my body. I'm so ugly. This is not my face. Why am I so fucking ugly? I'm disgusted, disgusting. We believe that we are ugly or defective, and that other people perceive us in this way, despite reassurance from others about our appearance. Why can't I just be the same as everyone else? I want to run away. I want to hide, to hide. I have to hide, to hide. No one can see me, see me. אז בעצם יש פה ממש מסקורייד, מסקורייד זה נשף מסכות, אז ממש היא בעצם יצרה מסכה שתמחיש את איך שהיא תופסת את עצמה, את איך שהיא רואה את הגוף שלה ואת הפנים שלה באופן ספציפי, והיא בעצם במקום לעשות את הפאסינג, במקום דווקא לעבור כמישהי ללא מגבולות שמבחינה טכנית זה יותר קל שהיא תעשה את זה, כן? איך שהיא נראית זה, אנחנו נתפוס אותה כנורמלית. ודווקא יוצרת, ביצירת אומנות הזאת, יוצרת פעולה הפוכה לפאסינג. היא אומרת, השונות שלי צריכה להיראות כדי שעכשיו אנחנו נדבר על הסוגיות של המוגבלות הנפשית שהיא לא תמיד נראית, ואנחנו נצליח להתחיל ולסדוק את הסטיגמה, דווקא בזה שאני אציג את תפיסת העולם שלי, את החוויה הסובייקטיבית שלי, ואני אמחיש את איך שאני רואה את עצמי, וגם אנחנו נמחיש את ההקשר החברתי פה, וכבר לא רק הבן אדם האינדיבידואל בנפרד ומבודד שצריך להתמודד עם הבעיה, זה להראות איך התגובה החברתית, המבטים השונים שהופנו אליה, והפחד שלה מאותה תגובה חברתית, זה מה שמכונן ומייצר את חוויית המוגבלות ואת החרדה סביב היציאה למרחב הציבורי וסביב המוגבלות, הפחד הזה מלהיות שונה. ושהשונות הזאת לא תתקבל. אז פה זה כבר לא להישאר בעמדה של הנכה הסטיגמטית, אלא ניתן שיש פה איזושהי פעולה נוספת של הנסף המשכות, שמתחיל לשחק ולהחצין את השונות מעבר למה שאובייקטיבית חייב בכך להיות שמה. זה יכול להתבטא בזה שאדם כמוני, אדם שלא חייב ללכת עם כיסא גלגלים, עדיין אני אבחר לפעמים להשתמש בכיסא גלגלים, כי זה עוזר לי, ודווקא אני לא אנסה למנוע מעצמי את האופציה הזאת, כי טכנית היא יכולה לעזור לי, ואני כן אצא למרחב הציבורי עם כיסא גלגלים. או אנחנו יכולים לדבר על זה בהקשר של ביטוח לאומי, שאומנם המרחב שם הוא שונה, אבל בביטוח לאומי, בוועדות האלה, אנשים עם מוגבלות צריכים בעצם להחציל נכות, שונות, ולהדגיש אותה בצורה שהיא לא הנכונה חברתית. דווקא לראות יותר מסכן, לראות יותר קושי. אז זה גם שם, בעצם סוג של מסקורד, של משחק כבר עם השונות, שהופך את הפרפורמנס הזה, את ההצגה של החריגות, למשהו שיש לו מקום, שיש לו נוכחות. אז שני בעצם הפעולות האחרונות האלה של לתת תוקף לשונות והנשף מסכות, המשחק עם השונות, הם אלה שיוצאים נגד האיבליזם, נגד הדרישה הזאת של לראות כמה שיותר נורמטיבי ולהתקבל כמה שיותר כרגיל או כטוב יותר מהרגיל.
ואנחנו בעצם רואים שהמגוון האפשרויות האלה קודם כל הן קיימות בעולמנו כבר היום. לפעמים הן לא קיימות בצורה ברורה, גם אם הסרטונים בעצם בחרתי להציג אלמנט מסוים ודרכו להראות את הטקטיקה, אבל כל הטקטיקות האלה בעצם נמצאות היום וכאופציה לאנשים עם מוגבלויות, חלקם, שוב, יותר משתפות פעולה במערכת החברתית ועם יחסי הכוח, חלקם דווקא מתחילות להרער על היחסי כוח. והשאיפה היא בעצם שנמצא עוד ועוד דרכים שאנשים עם מוגבלות יוכלו לשחק עם הזהות שלהם וליצור לכולנו מרחב מכיל יותר שהוא לא שם אותנו בעמדה הסטיגמטית המאוד בעייתית של מה זה להיות נכה. אני אסיים פה, תודה רבה. תודה, ניבי, על ההרצאה ממש מרתקת.